שני חטופים ארוכים, יש מספר מחבלים ארוכים. ב-27 ביוני 1976 נחטף מטוס של חברת התעופה הצרפתית אייר פרנס שהיה בדרכו מתל אביב לפריז. במטוס 228 נוסעים ו-12 אנשי צוות. החוטפים היו שני גרמנים, חברי תאי המהפכה ושני מחבלים פלסטינים, חברי החזית העממית לשחרור פלסטין. לאחר הנחיתה באוגנדה חברו אליהם עוד 4 מחבלים פלסטינים נוספים. ב-29 ביוני ריכזו החוטפים את הנוסעים הישראלים והיהודים באולם הנוסעים של הטרמינל הישן בשדה התעופה של אנטבה ושחררו את יתר הנוסעים. קברניט המטוס הצרפתי וצוות המטוס התעקשו להישאר עם החטופים. בתחילה ניהלה ישראל מסע ומתן עם שליט אוגנדה אידי אמין ששיתף פעולה עם החוטפים בניסיון לשחרר את החטופים. אך לאחר שנכשלו המגעים יצא המבצע לדרך. ב-3 ביולי המריאו לעבר אוגנדה 4 מטוסי הרקולס של חיל האוויר ובתוכם כוחות לוחמים מסיירת מטכ"ל, צנחנים וגולני. הם הגיעו סמוך לטרמינל באנטבה, התחפשו לשיירה המלווה את אידי אמין ופרצו לשטח שבו הוחזקו החטופים. אנחנו רוצים לקבל עוד פעם דיווח מדויק, כמה חטופים אנחנו צריכים להוציא משם. לאחר קרב ממושך הצליחו הלוחמים להרוג את המחבלים, לשחרר את החטופים ולהביאם לישראל. המבצע אמנם הוכתר בהצלחה, אך היו כאלה ששילמו על כך בחייהם. נוסף למפקד הכוחות בשטח, סגן אלוף יוני נתניהו, נהרגו 3 בני ערובה.